גדול וקודש זה שזכיתי. גדלתי והייתי לוי. באתי היום למעון קודשך כבר מצווה, להודות לך על כל הטוב אשר גמלתני, ולברך את שמך הגדול והקדוש. אב הרחמים והסליחה, נא דרכי אשר הכילותי היום ללכת לפניך, פורה לי דרך חוקיך, סבתני בטובך, ותן בליבי לאהבה וליראה את שמך. חזקני ואמצני בדרכי בעתיד, ותנני היום ובכל יום לחסד הרחמים בעיניך ובעיני כל בריאותיך. אמן. עמוד 94.